יש הרבה פעמים בתורה שהתורה נותנת לנו מצוות שקשורות ליציאת מצרים. והשאלה היא מדוע? מה הקשר בין כל המצוות האלו ליציאת מצרים? ומה המטרה, the purpose, the goal של הזכירה הזאת שתמיד צריכים לזכור את יציאת מצרים? המצווה הראשונה שיש לנו במקור 6, אולי זה בדף 30 או בדף 29 בחוברת שלכם, זה והגדת לבנך ביום ההוא לאמור בעבור זה עשה אדוני לי בצאתי ממצרים. יש מצוות הגדה. הגדה זה מצוות סיפור יציאת מצרים בליל הסדר, בליל ט"ו ניסן, שאומרים את ההגדה, זה בא מהפסוק הזה, שבו מספרים את מה שהשם עשה לנו וכל הסיפור. ועבור זה אומר לנו שצריכים לעשות את זה בשעה שיש מצה ומרור מונחים לפניך, על השולחן. ואז יש מצוות תפילין, כי זה גם כן, כי ביד חזקה הוציאנו, השם הוציאנו ביד חזקה, מניחים תפילין על היד. וגר לא תלחץ, ואתה ידעת את נפש הגר, כי גרים הייתם בארץ מצרים. הפסוק אומר בפרשת משפטים בספר שמות, שאסור ללחוץ, to put pressure, to put down, גר. גר זה אדם שמתגייר, converts ליהדות, או כל אדם שלא נמצא במקומו הרגיל. Even a freshman in high school, כמו גר בהigh school. וצריכים להתייחס אליו בצורה יפה. ולא ללחוץ, don't put undue pressure עליו. למה? כי אנחנו היינו גרים במצרים. פה אנחנו כבר רואים מה שהשם עשה לנו במצרים עזר לנו להיות אנשים יותר טובים. ואנחנו צריכים להשתמש בכל החוויה הזאת, that whole experience של יציאת מצרים כל האקספיריינס של עבדות במצרים, להבין מה זה להיות, איך זה מרגיש כשאני למטה בחברה, when I'm in the bottom of society, וכל החוויה, אני אין לי כסף, או אני אדם שהוא יתום, או אלמנה וכו'. אנשים כאלה צריכים להתייחס אליהם באהבה יתרה, כי אין להם כלום. אנחנו היינו שם, אנחנו היינו אנשים שאין לנו כלום במצרים, וזה עזר לנו להיות אנשים יותר טובים. כמובן שבפרשת אמור בספר ויקרא, אלה מועדי השם, אשר תקראו אותם במועדם, כל החגים, 14 בחודש הראשון ב14 מביאים קורבן פסח וכו'. קורבן פסח כמובן, אבל כל החגים הם זכר ליציאת מצרים, זה היה הזמן ראשון שנהיינו לעם, God made us a nation, באותו זמן, וכל החגים זוכרים את הגדלות הזה, שאנחנו עכשיו חלק מעם ישראל, עם השם, וקשורים להשם. Obviously that's a spiritual elevation של יציאת מצרים. ושבת כמובן זה גם כן קשור לרוחניות של יציאת מצרים, כי 6 ימים אנחנו עובדים, וביום השביעי יש לנו שבת. כמו שכשיצאנו ממצרים, היה לנו הזדמנות להתקשר, an opportunity, להתקשר להשם, לקבל את התורה, להיות עם השם. במצרים we could never do that, כי במצרים היה לנו עבדות, לא היה לנו זמן, היה כל כך הרבה לחץ, כמו שכתוב פה, a lot of pressure. When there's a lot of pressure, אי אפשר להיות אנשים רוחניים. ולכן שבת, חגים, אהבת הגר, ו-obviously מצוות סיפור יציאת מצרים, כולם קשורים ליציאת מצרים, אבל כולם מלמדים אותנו על למה השם שם אותנו במצרים, כדי שנבין מה זה להיות גר ואדם שלא חצים עליו, כדי שנזכור שנהיינו לעם, we became the nation of God, to represent God in the world. כל החגים מדברים על זה. וגם כן שבת זה רוחניות, אי אפשר להיות רוחני כשאנחנו עבדים. זה נושא הראשון שלמדנו. נושא השני קשור לכוונה. למדנו בשולחן ערוך, שולחן ערוך זה הספר הכי חשוב בהלכה, ביהדות, שנכתב על ידי רב יוסף קארו, והוא אומר, יש אומרים שאין מצוות צריכות כוונה, יש אומרים שצריכות כוונה. What כוונה are we talking about?
כוונה בעשיית אותה מצווה. In other words, כוונה לקיים את המצווה, to fulfill it. אני יודע שאני עושה מצוות השם. יש כאן מחלוקת, האם צריכים כוונה כשעושים מצווה, or it's good enough to just do the מצווה, ולא צריכים כוונה. זה מחלוקת. המחבר אומר, וכן הלכה, שצריכים כוונה כדי לקיים את המצוות. זה בסעיף ד', אבל בסעיף ה' הוא אומר, הקורא את השמע ולא כיוון ליבו, אם אין לו כוונה בפסוק ראשון, שהוא שמע ישראל, לא יצא. והשאר, אם לא כיוון ליבו, אפילו היה קורא בתורה, הוא מגיע הפרשיות האלו בעונת קריאת שמע יצא. שאר קריאת שמע, besides the first פסוק, אם אין לי כוונה, אני יוצא. wait a second, אבל עכשיו הוא גמר לומר בהלכה ד' שצריכים כוונה למצוות. פה הוא אומר רק לפסוק הראשון צריכים כוונה. So what's going on here? והוא שכיוון ליבו בפסוק הראשון, obviously you have to have כוונה בפסוק הראשון. What's going on here? ולכן מסביר המשנה ברורה שיש שני מיני כוונות פה. Like we said, בסעיף ד' בהלכה הראשונה מדובר בכוונה לקיים את המצווה. אבל בסעיף ה' מדברים על כוונה לפירוש המילים. What am I saying? Do I understand what I'm saying? I always have to understand what I'm saying. But what if I don't? If I said קריאת שמע and I did not understand what I'm saying. אם מדובר בפסוק ראשון, אני לא יצאתי אם אני לא מבין את המילים. אני צריך להבין את המילים בפסוק ראשון, אחרת אני לא יוצא את המצווה. I don't fulfill it. והשאר קריאת שמע, אם אין לי כוונה, I'm supposed to have כוונה. And I always have to have כוונה לקיים את המצווה, אבל אם אין לי כוונה לפירוש המילים, אני לא מבין את המילים, it's not good, אבל אני יכול לצאת את המצווה. That's where the word מעכב comes in. Here we have it here at the end of the מושגים. אי אפשר לקיים את המצווה בלי זה means it's מעכב. You cannot fulfill the mitzvah without this ingredient. In this case, we said kavana lekayem is me'akev. Machaber says we must always have kavana that I'm fulfilling the mitzvah, and if I don't have it, it holds me back. So me'akev oti mi latzeit. However, kavana lepirush hamilim, that depends. The pasuk shel shma ze me'akev. Yefshar latzeit b'li kavana lepirush hamilim. B'sha'ar kriyat shma, the rest of kriyat shma, besides the first pasuk, eino me'akev. Yefshar latzeit kriyat shma. Let's go back to all these musagim. Zeichel Yetziat Mitzrayim, Harbe mitzvot, Hem Zeichel Yetziat Mitzrayim. Number one, Ki al yedei zeh naseinu la'am Hashem, and Hashem osah otanu avadim, kedei shenavin ech la'azor la'anashim shvelim, people who are lower than us in society. Mitzvot tzrichot kavana is talking about lekayem mitzvah, to fulfill the mitzvah. Let's say yedei choval, it's the same thing. And then there's kavanah leperush hamilim. What do the words mean? Okay, those are two different kavanot. If we go back to here, there were a couple of mishnah berurahs that we learned. Number one, mechaber yikra kriyat shema bekavanah. Tzrichim lekol bekavanah, not just bekavanah be'ima. You should be in fear of God. Birah, you should be in awe of God. Tremendous respect. Retet was I should feel it in my body, maybe even sweating physically from it. Retet and zayah means to sweat. Noagim likrot pasuk rishon bekol ram, because when we say something out loud, we pay more attention to it. Kedei le'orer hakavana, it helps us pay attention. And finally, noagim litein yedehem al paneim, we cover our eyes. K'shomim pasuk rishon kedei gam ken shelo yistakel b'davar acher shemono milechaven. We want to have kavana, and because we want to have kavana, therefore we say the first pasuk out loud. וגם כן מכסים את העיניים בשעה שאומרים את הפסוק הזה. Going to the questions. And this is it. That's all you have to do. צריכים לדעת את כל הפסוקים האלה that we just did. We got to הלכה, שמור יום השבת, אהבת הגר, בסוכות תשבו. What's the connection between that and Pesach? We did. the סוכות, אחרי שיצאנו ממצרים, השם שם אותנו בסוכות, והוא הגן עלינו. God protects us, and that connects us to God. That only happened after we left Mitzrayim. And that connection to God. שבעת ימים מצות תאכלו, obviously, אנחנו אוכלים מצות בפסח. זכר יציאת מצרים, מצות, as we said, bread, we said in class, was actually invented by Mitzrayim, and when we celebrate Pesach, we reject Mitzrayim and their values and the bread that they invented. בתנך זה תפילין, תפילין זה גם כן זכר יציאת מצרים, especially של יד, כי של יד,
מה שקושרים על היד, מזכיר אותנו ליד החזקה של השם, כמו שכתוב בפסוק. איזה כוונה צריכים להיות לנו כשאנחנו קוראים את שמה? מה מעכב? What holds you back? בפסוק ראשון, מה מעכב בכל שאר שמה? So, בפסוק ראשון צריכים גם כוונה לצאת, you always have to have כוונה לצאת, ובפסוקים האחרים, you need also כוונה לצאת. For all the creation, you always have to have כוונה לצאת. Now there are Rishonim, there are Achronim, also rabbis who say that just being in shul, if I'm there, obviously I know I'm praying to God. So that minimum kavanah I might have, even though I'm not really thinking about it, the fact that I'm there sort of represents that. Aval kavanah lepirush hamilim, the pasuk harishon ze me'akev, holds you back from fulfilling the mitzvah if you don't have it. The Shara Kriyat Shema, I'm supposed to have kavanah to understand the words, but if I don't, ze lo me'akev, it doesn't hold me back. Ani yachol adayin lekayem et hamitzvah shel Kriyat Shema. מה אנחנו עושים כדי לגדל את הכוונה? First of all, you pay attention, you have fear of God when you say it, מכסים את העיניים כדי שיהיה לי יותר כוונה, ואומרים את זה בקול רם, וזה גם עוזר לי שיהיה לי יותר כוונה. אחר כך למדנו, התחלנו ללמוד את הפסוקים האלו, פסוקים על אברהם שהתפלל בשביל סדום להציל אותם, but it was interesting שהתפילה הזאת is one of the first תפילות שרואים בתנך, והשם לא קיבל את התפילה, הוא לא הציל אותם. זאת אומרת שתפילה זה להתקשר להשם ולא רק כדי לקבל את מה שאנחנו רוצים. Obviously we want to get what we want. That's not the purpose of תפילה. יצחק התפלל כדי לקבל ילד, יצחק ורבקה. משה התפלל כדי לקבל סליחה מעם ישראל, ואת פרשה הזאת אנחנו קוראים בתענית ציבור, all 4 or 5 תעניות ציבור של השנה. ואנחנו מתפללים בתוך התפילה הזאת, זכור לאברהם, יצחק ויעקב, וזכור חסדי אבות. Remember that our forefathers were great people, Abraham, Yitzchak, Yaakov. And we said in class, that doesn't mean that we're trying to play favorites with God. Oh, God, you knew my father. No, it's not about that. Abraham, Yitzchak, Yaakov, hayu anashim gedolim v'chashuvim. If we are their great-great-great-grandchildren, we have the same midot as they did. So there's reason to give us a second chance, because we can be very good, just like they were. Skipping Makor Arba, we're skipping Sheish v'Sheva. Aval, במדבר י"ב, משה מתפלל בשביל אחותו, שהיא תקבל רפואה שלמה, כלנה, רפאה נא לה. הצלחה רבה.